פעם היה אצלו אבא יושב איתו, והגיע זוג מרעננה. אין להם ילדים 20 שנה. הרב, עלו בקבוק מים לידו, הוא ידע סוד של המים, היה מייחד עליהם, אמרו לו, כך, תן לאישה, תשתו מזה, בעזרת השם. 9.5 חודשים, תתארגן עם העניינים שלה, היא הרן יפה בן זכר קדוש. הוא מאוד מאוד שמח הבעל הזה, התרגש מאוד, הוציא שטר 100 לירות, מה שהיה, מכובד מאוד. שם על השולחן, למה? יש כלל בקבלה, אדם רוצה ברכה תתקיים, תכין כלי, צדקה בעין טובה, נהיה כלי לקבל את הברכה, למה כלי? יברא מזה מלאך של חסד, המלאך עולה לפני השם, מלמד סנגוריה, וככה נמשך את הברכה. טוב, בסדר. יצא שמח, זורח, וידע, 20 שנה כמו חלום, הרב אמר זו, אני יכול מעכשיו להיות בטוח, ספור מהיום על הסיכה, אני יודע שיש לי בן. הרב אמר, נגמר אמן. האדם הזה התקרב, היה צועד עם אשתו, בדרך כלל תחנה, ב-4 יש להם אוטובוס חזרה. יאז, 3:45, הוא יצא שמח. מגיעים לתחנת אוטובוס, 300 מטר, 400 מטר מרחק מהבית של הרב. אשתו אומרת לו, כמה שילמת? הוא לא שילמתי. מה לא נתת לו כלום? מרצון טוב, הרב אמר ככה, את יודעת מה זה בבא סאלי הבטיח לי? זהו, תסגור אולם, אתה יכול לקנות אפילו עגלה עכשיו, אם הרב אמר. אז מהרצון הבאתי לו 100 לירות. 100 לירות, מה קרה לך, הפקעת שערים, מה זה הדבר הזה? אף אחד בעולם לא שמע את זה. שיחה בינו לבינה. אותו רגע הרב גרה למישהו שם בשולחן, אמרו לו, בואי נע, יש שם הרבה שיש שטרות, עושים בדיוק את אותו שטר, ויש זוג, הוא קוראים לו ככה, היא ככה, יש להם עוד 4 דקות אוטובוס, לפני שהגיע אוטובוס רוץ, תן להם את השטר, תחזיר לי את הבקבוק. עוד 15 דקות יבוא זוג אחר מירושלים, הם מגיע אליהם. טוב. רץ, בעלה אליהם, כבר הגיע אוטובוס, תפס אותם על האוטובוס. מה מכילה, הרב ביקש את הבקבוק חוץ, אלא מה? בלי שאלות, בום, לקח. אלו עד היום אין להם בנים, לא הגיע 10 דקות, נכנס ארום לירושלים. הרב, הנה הבקבוק שלך מחכה. היה סס ושמח, שם מה ששם על השולחן, ואחרי 9.5 חודשים, הוא זכה לבן זכר. היא החסידה קדישה ממש. היה מתקן תיקונים בכל תנועה שלו.